מתחילים? נדבר קצת על פרשת מקץ, ואחרי זה ויגש טיפה. זה מכלול שלם של כל העניין, כן? תרד בהמשכם. כן, משהו כזה, זאת אומרת, יש פה... זה רצף כזה, אז בשלי פרשת מקץ, כל העסק מתחיל עם העניין של, אנחנו מכירים את הנושא של, שיוסף נמכר לישמעאלים, ו... הלאה, מה נשמע? אז יוסף נמכר לישמעאלים, ויש מאבק כזה שלא ירגו אותו. זאת אומרת, ראובן טוען ש... ראובן לא רוצה שירגו אותו, בצדק, זאת אומרת, יש לו רעיון טוב שהוא לא רוצה שירגו את אחיו. ו... אחרי שראובן הולך, אז יהודה אומר, בוא נמכור אותו לישמעאלים, ונשבע כולנו ש... שבעצם חיה רעה אכלתו, ופחות יותר גרסה. ואז בעצם נשבעים תשעה אחים. תשעה אחים מתוך ה-12 אחים, כי יוסף הוא זה שנמכר, בנימין הוא לא היה בסיפור. הוא נולד אותו? כן, הוא היה. אבל לא היה בכלל, הוא היה דווקא יותר בן צילו של יוסף. בצילו של יוסף, הוא לא היה... למה הוא לא היה? אני מעריך שהוא היה קטן. אני חושב שהוא היה פשוט קטן ביולוגית, כאילו... ויש את ראובן שהוא לא היה נוכח. אז הם היו רק תשעה. אז הם אמרו, מה נעשה? בוא נעשה איזשהו חרם, מי שיגלה שמכרנו את יוסף, כל הסיפור, אז הם הרביצו שם הרבה קללות. ככה שאם מישהו יעשה את זה, הוא יהיה מקולל ומוחרם וכו' וכו' וכו'. אז במהלך העניין הזה, זאת אומרת, כתוב שיצחק אבינו ידע שהוא שיוסף חי. יעקב מתאבל עליו, כמה שנים מתאבל עליו? 22 שנה, כף בית שנה. זה היה מקביל ל-22 שנה. שהוא לא קיבל את אבא שלו שהוא לא היה איתו. יפה, נכון. אז הרבי שואל שאלה, הוא אומר, נכון שבאמת יעקב לא כיבד את אביו יצחק 22 שנה, ולכן עכשיו יוסף בא לעשות לו איזה סוג של תיקון כזה. אתה לא כיבדת את אביך, זה מעשה, הקדוש ברוך הוא עושה לו איזה סוג של תיקון, שגם הוא לא יזכה לראות את הבן שהוא אוהב 22 שנה. אבל עדיין, איזה שון יש, יעקב, יצחק ידע שיעקב חי, נכון? לעומת זאת, יעקב לא ידע שיוסף... הוא גם שלח אותו לשם. מה? כן, הוא גם שלח אותו, נכון? כן, זאת אומרת, יש פה איזשהו סוג של השלמה עם העניין, עם זה. ואילו פה יעקב נמצא במצב של אי ודאות מוחלטת, הוא לא יודע בכלל אם הבן שלו חי. מבחינתו חיה רעה אכלתה הוא, והוא לא יודע מה קורה איתו. ואין לו שום מידע, אין לו שמץ של מידע על העניין, כן? אז שואלים שאלה, הרבי שואל שאלה מאוד מאוד מעניינת. הוא אומר, אז מדוע יוסף, הרי ככה, בוא נעשה סדר. יוסף היה למעשה 10 שנים בבית פוטיפר. אחרי 10 שנים שהיה בבית פוטיפר, עם כל הסיפור, כשהיא ראתה שהוא יפה תואר ויפה מראה, זה הגדול שם היו סיפורים שברוב שיוסף היה יפה, אז היו עומדות על החומה נשים כדי לראות את יופיו. רוב היופי שלו היה ממש בעולם מאוד מאוד יפה. אז פעם צחקו עליה כמה אנשים, מה לאשת פוטיפר, מה את כל כך מתלהבת ממנו? בסדר, הוא יפה, מה? אז היא אמרה לו, אתם יודעים מה? בואו אני אראה לכם את יפיו. ואז היא אמרה להם לחתוך סלט, זה לפי אגדה. הם חותכים סלט, פתאום הוא הופיע ככה, ואז הם התחילו לחתוך את האצבעות. לרוב שהם לא התרכזו, זה אגדה. אז אומרים שככה, אז כדי כך הוא היה יפה, ו10 שנים הוא היה בבית פוטיפר, אחרי הסיפור עם פוטיפר, הוא מגיע לכלא 10 שנים, שזה 20 שנה, ואחרי זה יש עוד שנתיים
למה הוא שנתיים הוא עדיין לא, הגיע, לא יצא? הוא אומר, כי הוא אמר לשר המשקים שיזכור אותו. הוא אמר לו פעמיים. בעצם הוא לא שמח על הקדוש ברוך הוא, אלא שמח על זה. יפה, הרבי אומר על זה, למה הוא בעצם צריך להניש אותו? צריך כל באדם טבעי, הוא נמצא 20 שנה בכלא. מה אתה מצפה מהם? שהוא לא יתחיל להפעיל קצת קשרים לצאת החוצה? 20 שנה. הוא צריך לתמוך על הנס, צריך לפעול. יפה, נכון. זה עוד יותר מחזק את הטיעון. שלמה צריך להניש אותו בעוד שנתיים? אז הרבי מבאר ואומר, יוסף הוא ממידת היסוד. מידת היסוד, לעומת יעקב, שהוא מידת התפארת, יעקב יכול לעשות כלים בדרך הטבע. נגיד, תזכור אותי, תעשה, למרות שהוא גם לא עשה את זה כל כך, אבל בוא נגיד שזה אפשר לסלוח. אבל יוסף, שהוא מידת היסוד, הוא חייב להיות הכל מבוסס על אמונה. שום דבר לא תלוי בעולם הזה. אם אתה מתנה משהו בעולם הזה, אז אתה כבר איזה סוג של... יש פה אמונה במשהו שהוא טבעי, לא מעל הטבע. כן? דווקא מיוסף סיפור שיהיה, שכל הבסיס שלו יהיה על אמונה, מבוסס על אמונה. זה מבחינת סדר כרונולוגי לגבי הדברים, לגבי האירועים. עכשיו מה קורה בינתיים? בינתיים יעקב מסבר עליו 22 שנה. עכשיו יעקב, יוסף, יוסף כבר נמצא בגדולה, תחשבו על זה, אחרי 22 שנה, הוא עולה לגדולה ישר להיות משנה למלך, ולא רק שהוא משנה למלך, יש לו כבר משפחה, ילדים, עם אסנת, ואין לו בעיה לשלוח איזה שליח. זה היה בלבול של... אשתו של פטיפר, היא ידעה שיצא ממנה ההמשך של יוסף, רק היא לא ידעה שזה מהבת שלה, נכון. נכון, נכון. יש איזה הרבה עומקים על העניין, זה למה דווקא כביכול זה לא יתאפשר דרך דרכה, עוד שהיא ראתה, הייתה לה ממש נבואה, היא ראתה שממנה יוצא, אז היא לא הבינה מה קורה. מצד אחד, כאילו, היא אמורה להיות להביא תצאים מיוסף, והיא לא הבינה איך זה יכול להיות אם הוא כל הזמן בורח לו. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה שזה יהיה דרך כדבאי, לא דרך... אשת איש ודברים כאלה, רצה שזה יהיה כמו שצריך. אז מדובר, אם מדובר על יוסף, שהוא כבר נמצא במצב, בעמדה כזאת, שיש לו את אפרים ומנשה, הוא כבר נמצא במצב שהוא משנה למלך, אז מה הבעיה עכשיו לשלוח שליח לאביו? כך שליח, יש לך, כולם היו ממש עבדים שם בשבילו, לא היה אוכל בכל הארץ. משנה למלך. כן, שלח שליח, תגיד לאבא שלך, שמע, אני חי. רק את זה. למה יוסף לא עושה זה? למה הוא מעדיף שאבא שלו עדיין יתאבל עליו? שהוא ראה שהחלומות שלו יתגשמו, אם הוא יחכה, ואז באמת בסופו של דבר יתגשמו, שהם באו והשתחוו לו. זה גם עניין, אבל בוא נחשוב יותר לעומק. מה? מה? או, זה כיוון יותר... מה למה? שהוא לא רוצה לראות את האחים. נכון. כן, אז תראו איזה דקות הרבי מדבר, אז הוא אומר, הרבי אומר שאם, זה החישוב של יוסף, הוא אומר כזה דבר, הם היו תשעה, נכון? מה הם עשו? הם כביכול הרבו את הקדוש ברוך הוא שיהיה מניין, שיהיה עשרה, בזה שלא מגלים על יוסף, כן? אם אמרו ככה, אז יצחק אבי אבא של יעקב אמר גם כן, אם הם ירבו את הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא לא מגלה, אז גם אני לא אגלה. ככה יצחק אמר. אז עכשיו, אם הוא שולח שליח, מה קורה? כמו שאת אמרת, זה גורם לביוש, כל האחים להתבייש. אבל אם הוא יגרום להם לעשות תשובה, אז במילא הוא יכול, זה יכול להתפסח. עכשיו, הרעיון הוא, איך יוסף, אני יכול לקרוא לאחים, למה הוא לא קרא לאחים? עוד שאלה. אל תשלח שליח, תשלח לאחים שליח ותגיד לאחים, תשמעו, אני יוסף, אני כאן, אתם זוכרים שזרקתם אותי? בואו תחזירו, למה הוא לא עשה את זה גם? אז גם, אז הרבי אומר שגם, עדיין לא הגיע הזמן, וכביכול, הקדוש ברוך הוא לא רצה, אבל ברגע שהקדוש ברוך הוא הפיל רעב על כל העולם, זה סימן שכבר האחים באים אליו למצרים, זה סימן שעכשיו כבר אפשר להתחיל בתהליך, של גילוי יוסף. זה גם פעולה הפוכה. אם הוא חיכה לרצונו של הקדוש ברוך הוא, בכלא הוא פעל הפוך. בכלא הוא כן ניסה לברר. בכלא אמרנו שהוא ביקש... לברר יפה.
לצאת מהכלא, לא בהכרח לגלות את זה. לדרך את מה שצריך לקרות. אם יש לו אמונה באשם, הוא אומר, טוב, אז אני אשב פה עד שהוא יוציא אותי, ואני אתן לזמן לעשות את שלו. אתה אומר עכשיו שישר הוא כבר מבין. הוא כן נתן לזמן לעשות. יכול להיות שזה כבר ההפקה שלו. יכול להיות שזה כבר משהו שהוא הבין. זה יפה. זה נקודה יפה משהו. אתה אומר, יכול להיות שהוא הגיע אחרי שהוא השיא כבר, זה שהוא אמר, זכור אותי פעמיים, קרטני וזכרתני וזכרתני. אז כבר עכשיו הוא נמצא בדרגה כזאת שהוא כביכול הבין את הטעות ועכשיו הוא בדיוק, עכשיו הוא כבר עלה לדרגה יותר גבוהה. יפה מאוד. לכן גם דרך אגב בכל הדיאלוג שלו, לחזק את מה שאתה אומר, בדיאלוג שלו עם פרעה אחר כך, הוא כל הזמן אומר, אלוהים יראה לך את ה... הוא לא מזכיר שום דבר, הכל כאילו מבוסס על אלוהים, אלוהים יראה לך את החלום והכל על פי האלוהים וזה, הכל היה כאילו במטבע לשון. והוא אמר גם לשר המשקים ושר האופים. כן. הוא אמר להם שלא אני פה תמיד החלום. כן, אבל אני חושב שזה התחזק אצלו קצת אצל פרעה, לא, אני לא רוצה, צריך לבדוק את הנקודה הזאת, איך הוא מתבטא שם, איך הוא מתבטא לעומת עם שר המשקים. זה מעניין, זו נקודה מעניינת, מה שאתה אומר. בכל אופן, הוא מגיע למציאות עכשיו שהם באים אליו, וכשהם באים אליו אז יש אפשרות כזאת פשוטה, שפשוט להגיד להם שמו אני יוסף, ומה אנחנו רואים שהוא עושה, הוא לא מגלה להם את זה. ומה? הוא מעביר אותם איזשהו סוג של תהליך, נכון? מה התהליך שהוא מעביר אותם? בגלל פשוטות. תביאו לי את האח. כן, זה טכנית, אבל מה התהליך בעומק? מה הרעיון? מה יושב אצל... מה המניע אצל יוסף לפני כך? מה שלא היה תערבות איתו, עכשיו יש תערבות עם בנימין. כשהם אומרים שבנימין מגיע וקורא מה שקוראים בנימין, הוא רואה שעד הם ביטרו עליו, היום על בנימין, שזה כאילו מאותה אימא, הם לא מבטרים. כאילו... כן. אבל בוא נגיד מעבר לערבות, איפה הם חטאו, במה הם חטאו? שהם זרקו אותו לעבור, נכון? זאת אומרת, הם באיזשהו מקום כתוב שזה חטא מאוד גדול, זאת אומרת, לזרוק אח, במיוחד שאח כזה שהלך לבקש אותם, את אחי אני מבקש, כך הוא אמר למלאך גבריאל, שדה. אז עכשיו, איך הם יחפרו על זה שהם זרקו אותו? מה התהליך שיחפר? תהליך בדיוק הפוך, נכון? שהם יהיו מוכנים לסור נפש, להציל את בנימין, שהוא כביכול, גם אותו אח שבהגדרה הוא אותו אח ששייך לרחל. כן, באותה הגדרה של יוסף פחות או יותר. אז אם מקודם זרקנו את יוסף, עכשיו אנחנו מסוגלים ללכת ולמסור נפש על מנת להציל את בנימין, אז פה אנחנו, זה מבטא את צי התשובה. וזה הנקודה של יוסף בעצם, למעשה, כשבהיגש יהודה, אז הקדוש ברוך הוא גרם לסיטואציה כזאת שיהודה ניגש עד אליו, עד ליוסף, והוא עושה בדיוק את הפעולה ההפוכה של לזרוק את יוסף לבור, אלא הוא אומר, אני אשב תחת הנער, כי איך אלה אל אבי והנער איננו איתי. כן? עכשיו זה איזה וורט, איזה וורט חסידי הזה, שכאילו באדם יכול לחשוב על עצמו, להגיד, אני את נפשי הצלתי, אני כבר בתשובה, אני כבר... בדרך כדבאי, אני עושה את המצוות, הכל, אני כבר בדרך, במסלול. עדיין הוא צריך לחשוב על המשפט הזה, איך אעלה לאבי, איך אני אעלה לקדוש ברוך הוא, אני כבר סידרתי בדרך שלי. והנער, הנער זה שתי ביטויים, זה, גם הנער זה אומר הנעורים, חיטי הנעורים לא איתי, כן? חיטי הנעורים לא תיקנתי אותם עוד, וגם אותם נערים שמסתובבים, אנחנו לא מקרבים אותם ליהדות, הם לא איתנו, כן? אז זה שאני דאגתי להצליף זה לא מספיק, אני צריך לדאוג לשני הדברים האלה המסוכים, גם הנער, הנערים, וגם חטאי הנעורים, שנתקן אותם כמו שצריך. ידוע דרך אגב, מבחינה מיסטית, שבן אדם כל 7 שנים עובר תקופה, כן? יש איזשהו סוג של תיקון. כל 7 שנים זה ספירה אחרת. מה מקוף את זה? מה? מה מקוף את זה? זה הרי הקדוש בדבר. כן. כל 7 שנים זה ספירה. הספירה הראשונה, זה הולך על פי יובל דרך אגב. כל יובל הזה חוזר על עצמו. 7 שנים ראשונות זה חסד, 7 שנים שניות זה גבורה. כמו דרך אגב, בהקבלה לספירת העומר. הנוספות מ-14 עד 21 זה תפארת. כן? גם דרך אגב רואים שמגיל 14 עד 21 בן אדם לומד המון. שזה העניין של תפארת, כמו תורה. זה. אחרי זה 21 עד 28 נצח. מ-28 עד 35 עוד, כן? ו-35 עד 42 יסוד,
ועכשיו, במלכות זה מאוד מאוד מעניין. זה הקטע מאוד מאוד מעניין. בסוף, מ-42 עד גיל 49, זה גיל שנקרא טווח מלכות, ואז מה שקורה זה שכל ספירה שעברת מהירה בך, כי המלכות אין לה כלום מעצמה. כאילו, היא באה ולתקן את עצמה. כאילו, השנה הראשונה זה שנת החסד. אז מ-42 עד גיל 43, זה אותה שנת החסד. זה כמעט אין תיקונים. כי אנחנו עוד ילדים. אבל אחרי זה מגיל 7 עד 14, זה מ-43 עד 44. כן, וככה אתה, המלכות כאילו מתקנת, מנסה לתקן, עולה לך כל הדברים שהיו מהניעורים, ומנת שתבוא לתקן את זה. מה? התבוננת בזה, זאת אומרת שזה... כן, זה דרך ככה, אני לא יודע אם התבוננתי את זה באופן ישיר, אבל עולים לך זיכרונות פתאום מתקופות של הספירות האלה שהיית שם. אתה, אם אתה עושה עכשיו עבודה, אתה יכול לעשות את התיקון הזה גם, אתה מבין? כי מלכות אין לה מעצמה כלום, רגע, וזה העניין של גם מחלה, זה העניין של חסד דמלכות, גבורה דמלכות. ומה קורה אחרי זה? אז זה כבר מחזור חדש, זה העניין של יובל. 49-50, זה עד מחזור חדש. אתה מבין? בגלל זה נקרא, בגלל זה אנחנו חוגים יובל. זה המשמעות העמוקה של חוג יובל, יובל שנים. שלך עצמך, לא של הארץ, יש גם לארץ יובל, של עצמה. טוב, בכל אופן, אז מה קורה פה במעשה? יש פה מהלך של תשובה, שיוסף הוא כמו הבמאי של העסק, הוא יוצר פה תהליך של, שבו עצם העובדה שיהודה בא וניגש, והיגש יהודה, הוא אומר איך ילה הנער, ואיך ילה אבי והנער אינו איתי, על ידי זה שהוא עושה תשובה והוא מוכן למסור את הנפש, הוא אומר שב אני, אנוכי יושב תחת ענן, למעשה הוא מכפר על כל המהלך שהוא עשה מקודם, שהוא היה מעורב בו מקודם. אגב, אומרים ששימון הוא היה הכי דומיננטי בזה שהוא זרק את יוסף לבור. ובגלל זה הוא לקח. יש עוד סיבה גם, שהוא רצה להפריד אותו מלוי, כי הוא ידע שהוא ולוי ביחד. זו הסיבה שהוא קלה אותו. אומרים דרך אגב, כל האנשים שהם שמם שימון, או יש להם קשר לשם שימון, תמצא שהם מורים. זה לא סתם שדווקא שימון היה שם בין הזה, אלא רוב האנשים שהם שמם שימון, הם מורים בישראל. שם שימון, יש לו אנרגיה של מורה. כן? ולא רק מורה, אלא מחנך כזה, שמעניק דרך ובנוקצת נוקשות כזה, אתה יודע, את המורים האלה, את חבורי סבר כאלה, יכול לחדש לו איזה שימי כזה, שימון אחד כזה, שהראה לו את הדרך בחיים כבר. אבל איך ביטוע עליו זה מצרים? מה? איך ביטוע עליו זה מצרים? לא, איך על מה? לא ביטרו, אמר, אני שם את שימון פה בכלא, ואתם הולכים להביא את בנימין כדי להוכיח שצריכם להביא. לא, אבל למה את יעקב? לא, איך הוא ביטר יעקב? לא, הוא לא אמר, הוא לא ביטר, זה לא היה בידי יעקב. יעקב שלח אותם להביא אוכל, לשבור אוכל במצרים. כל הארץ היה רעב. פרעה חולם על 7 שנים הטובות, אחרי זה 7 שנים הנוראות. יוסף נותן לו את העצה לשמור את הבר ואת כל האוכל במחסנים. הם שומרים את כל האוכל במחסנים, ואז כל הארץ, כתוב כל הארץ היה רעב, תקרא את זה, זה תורה, כתוב שבכל הארץ היה רעב, כולם באו לשבור את הרעב במצרים, כן? אז במילא גם יעקב אמר להם, כששמעתי שיש שבר במצרים, תלכו לשבור את הרעב. איך יכול להיות? מה זה לשבור את הרעב? ללכת ולהביא אוכל. אבל כן יש משהו אומר, כי ברגע שהם חוזרים, לא עכשיו הולכים חזרה לשחרר את שמעון. רשום שהוא מחכה, ואז אומר, יעקב אומר להם שוב, לכו תביא לנו אוכל. זאת אומרת, יש תקופה לא מצוין כמה, זה יכול להיות גם שזה רק חודש-חודשיים, אבל שהם מחכים, ואז יעקב אומר להם, לכו עוד פעם תביאו לנו אוכל. כאילו, הוא לא אומר להם, לכו בגלל שמעון, יש לי בן שם תשחררו אותו, אלא אומר להם, לכו תביאו עוד פעם אוכל. שזה יש בזה משהו שכאילו, הוא סוג של משלים עם זה ששמעון נשאר שם. לא משלים, לא משלים, אבל הוא נמצא בדילמה עכשיו. כן, הוא בדילמה בין... למה? כי יש לו, כאילו במחשבה, הוא לא רוצה לבד את בנימין, שכביכול בנימין זה מהאישה אחר שהוא אח. כן, אז מה, אחר שהוא אח? אוכל או שמעון? מה? בשביל האוכל, הוא שלח את בנימין. אבל בשביל מה את שמעון? לא, הוא מחכה, ברגע שיהודה אומר לו שאנחנו חוזרים, אז הוא הולך לשם. הוא לא... הוא רק מתמהמה כמו שהיה לו קשה להגיע למצב שהוא יאבד גם את בנימין. זה נכון. בגלל שכל הסיפור שבנימין קשור לרחל וכבר את יוסף הוא איבד. יכול להיות שבאמת יש לי זה חשוב. אני חושב שזה ברור לכולם ששמעון השם וזה מגיע לו. אה, גם יעקב בתת מודע היה יודע. יכול להיות, זה כבר עוד נקודה.
זה כבר נקודה יותר עמוקה. עכשיו, כן. אוקיי, עכשיו בוא נחשוב עוד נקודה. מה הרבי אומר על זה? הרבי אומר משהו מאוד עמוק. הרבי אומר, למעשה, אולי גם הזכרתי את זה כמה פעמים, שהנפש האלוקית זה בעצם יוסף. כן? ושאחים זורקים את יוסף לבור, למעשה זה בעצם הנפש הבהמית, שהיא כביכול, כל פעם שהיא רוצה לעשות איזה משהו שכיף לה איתו, נפש הבהמית רוצה ליהנות בחיים, בעניינים שלה, יש קטעים שהיא יכולה פתאום לזרוק את הנפש האלוקית. כן? אבל מה הרבי אומר? הנפש האלוקית צועקת. כן? איך אנחנו יודעים שהיא צועקת? מה האחים כשהם מגלים שיעקב אומר להם, יוסף אומר להם, תחזרו, תביאו את בנימין, ואז כשמוצאים את הגביע אצלו, אז מה הם אומרים? הם עושים כבר, מוכרים לעשות חשבון נפש. איך לא שמענו את אחינו בצעקתו אלינו, נכון? הם לא אומרים למה זרקנו אותו. הם אומרים את המילה הזאת, איך לא שמענו את אחינו בצעקתו אלינו? כי בכל לא התייחסנו לצעקה שלו שזרקנו אותו לבור. אז רבי לוקח את המשפט הזה ואומר, זה בדיוק ככה, אנחנו, שאנחנו הולכים לקראת הנפש הבהמית, לעשות איזה משהו שקשור למשהו שהוא לא בקדושה, אז הנפש האלוקית צועקת. עכשיו, אם אנחנו נהיה מספיק רגישים, נשמע את הצעקה הזאת, כן? אותה צעקה של הנפש האלוקית שאומרת לנו, לא, אל תעשה את זה. אל תוריד אותנו לתאום, כן? אל תוריד למקום כל כך נמוך, כן? איך לא שמענו בצעקתו, כן? אז הרבי אומר, איך הם יתקנו את זה? הרבי מסביר שיהודי כביכול נמצא במצב, כביכול יש פה איזה סוג של עלייה וירידה, נכון? רואים את זה גם במה שקורה עם יהודה. יש הסברים על זה במדרש, אומרים מה קרה ליהודה עם תמר, שני הבנים שלו, ער ועונן, כן? איך הוא מדרדר? למה זה עובר עליו? עכשיו כל הסיפורים האלה, עם תמר, ער ועונן וכל זה. אז מסבירים את זה שזה סוג של ירידה. בגלל שהוא היה מעורב בסיפור עם יוסף, אז עכשיו הקדוש ברוך הוא מגלגל לו איזה סוג של ירידה. הוא מבין האחים היה, נקרא לזה הטוב. כן, אבל הוא היה מאוד דומיננטי. יהודה היה מאוד דומיננטי, היה לו השפעה, לא הנהגה על האחים. הוא זה שניגש. למה ויגש יהודה? למה לא ויגש לוי? למה לא ויגש יששכר? למה דווקא יהודה? כי יהודה היה ראובן שהוא היה אח הבכור, אבל היה את יהודה שהוא היה האח הדומיננטי שם. האח, מה שנקרא... זה שבזכותו הוא הסכים לשלוח את בנימין. כן, נכון. גם נלחם על זה. חזרתי לך כל הימים. נכון, נכון. לא רק זה, גם הוא, כמו שאנחנו רואים את זה, אחרי זה נדבר על זה, נדבר על ההשלכות שלנו היום, כי יש לנו גם היום, יש לנו גם את הנושא של יהודה וגם עדיין את הנושא של יוסף, זה שני מלכים שעדיין קיימים היום גם, בנו, בתוך המוויה הנפש שלנו פנימה, יש שני הכוחות האלה. אבל בואו נדבר קודם כל על העניין של התשובה. הרבי אומר שיש פה סוג של ירידה, ואז למעשה על ידי זה שיוסף, יהודה הולך ליוסף, ויגש יהודה, הוא בעצם עושה סוג של עלייה, ואז בעצם בא התיקון של הכל, נכון? הכל חוזר לעצמו, הכל מסתדר. אבל רבי אומר, הירידה הזאת היא לא סוג של ירידה, אלא בעצם היא עלייה. רבי מגניב ואומר שיהודי אף פעם לא נמצא במצב של ירידה. זה מסבר מפתיע, כי אתה רואה שהמצב פה הוא של ירידה וזה וזה, הרבי אומר לא. גם שנראה לך שאתה נמצא בשיא הירידה, אתה למעשה בעלייה. למה? כי מתעורר בך כוח רוחני יותר גדול לעשות תשובה יותר גדולה. כי בכל התשובה מה שיהודה עשה, זה יותר גבוה ממה שהוא היה מתחילה לפני אפילו שהוא חטא בזריקת, בשותפות הזאת ולזרוק את יהודה לבור. כן? ואז הרבי מסביר ואומר שככה נשמה, ככה נשמה יהודית. כי בכל נראה לנו היום, רואים נשמות מסתובבות בעולם. וכל אחד זה, זה עולם תוהו שהוא, כן? כי לכולנו יש חלק באיזה נתח בעולם התוהו, כן? אחד זה... אחד בקטע של טיולים בעולם, אחד בקטע של, אני יודע מה, מוזיקה,
אחד בקטע של... כל אחד והשטויות שלו. עצם הגישה לשטויות האלה, ההתעסקות עם השטויות האלה, יבוא מישהו יגיד, שמה, זה עכשיו ירידה. אתה ירד, אתה מנודר, אתה ירדת למקום מאוד קשה. סתלק מכאן, מה שנקרא, כן? כאילו סתלק מעל פניי. הרבי אומר, לא. הרבי אומר, אותה ירידה שהנשמה יורדת, כל מיני דברים שהיא ראתה בדרך, כל מיני תלאות שהיא עברה, ארצות שהיא ראתה, דברים מופלאים, עמים, כל זה היה על מנת שהיא תוביל את כל הניצוצות האלה לקדושה בסוף. וכל כלי מוזיקה שהיה לך פעם מגע איתו, שניגנת עליו משהו, אפילו כי זה כל מוזיקה שסתם זורק, מוזיקה צוענית, כן? שכביכול אין שום קשר לקדושה, בין מוזיקה לצוענית לקדושה. לעתיד לבוא יהיה איזשהו קשר, שאתה מביא את הסגנון הזה, את הקורטוב הזה, לתוך היהדות. ואתה זה הסוג של הסגנון הזה, להביא את הכל להתקללות באלוקות. רק מה? לכאורה עכשיו נראה שאתה מתעסק במוזיקה צוענית. אבל לעתיד לבוא, כל העסק יעלה לקדושה. הוא אומר שזה רוחבי, הרבי אומר שזה רוחבי לגבי כל הנשמות. כל הנשמות תמיד נמצאות בעלייה. עכשיו לך תסביר למה הנשמה הזאת עושה ככה וככה, אפילו היא לא יודעת להסביר לעצמה. הנשמה עצמה, בן אדם עצמו, לא יכול להסביר למה הוא הלך דווקא לאזור כזה. למה הוא הלך דווקא לאזור ההוא. יבוא איזה יום אחד שהוא יבין את זה. יש הסבר על זה, יש גיבור כזה בחסידות, בגמרא, כתוב, שבן אדם 40 שנה לא יכול לרדת לדעת רבו. אתה מכיר את הדיבור הזה? אז אומרים, מה יצא מזה? אם 40 שנה הוא לא יכול לדעת, לרדת לדעת רבו, מה זה עוזר שהוא יושב בשיעור? שהוא לומד? שלך עכשיו ישחק, אני יודע מה, שחמט, ששפש. מה הוא צריך לשבת בשיעור? 40 שנה הוא לא יבין את מה שהרב אומר לו. אז הגמרא אומרת ומתרצת דוחק. יצא, הרוויח דוחק, כן? אבל הנקודה שכאילו הדוחק, אז אומרים, מה זה דוחק? אומרים שדוחק זה מחפר על כל מיני דברים, וזה שהוא נגיד בא ללמוד שיעור, הוא כביכול מצמצם את עצמו. זה שבן אדם יושב בשיעור, כביכול נמצא במצב שהוא לא משדר, הוא יותר קולט, הוא יותר מקבל. וזה סוג של דוחק, כשהוא מקבל את זה, אז מנקה אותו, זה פעילות שמנקה את הבן אדם. אבל למעשה, זה גם בא לרמוז לנו כאן דברים נוספים. שיש הרבה דברים שאתה עושה בחיים, ואתה לא בהכרח מודע למה שמתחולל איתך. אתה נמצא באיזה סוג של תהליך. אבל מה מחזיק אותך? איזה כוח מחזיק אותך? שלמעשה לעתיד לבוא עוד 40 שנה, אתה תדע את כל המהלך הזה. זאת אומרת, 40 שנה תהיה מודע למה שהיום אתה לא מודע אליו. והכוח הזה שגורם לך להישאר ולהיות בתלם, הכוח הזה, זה בעצם ההתמדה שלך בנכונות שאתה עושה את זה במעשה מסוים טוב, שהקדוש ברוך הוא עכשיו שלח אותך למעשה טוב. אנחנו צריכים סבלנות. אז הסבלנות משתלמת, בסופו של דבר אנחנו רואים שהתהליך הזה בסופו של דבר הוליד מציאות של גאולה. כי אחרי 22 שנה באמת עם ישראל קיבל את חבל ארץ גושן והכל טוב ויפה, נכון? הם חיו חיים טובים, וגם יעקב נאמר שהוא ממש נמצא כבר במצב של גאולה, שהוא המשיך את הגאולה במצרים. כבר הפסיק עם כל המאמץ, אין לו על שום מאמץ יותר. כי אחרי שהוא ראה את יוסף, שיוסף חי, הכין איפה שיעקב, נכון. יש גם דיבור מאוד יפה, אומרים על יוסף, יעקב שרואה את יוסף, הוא אומר לו, עכשיו אני יכול למות. מה יכול למות? כשראיתי אותך שאתה חי, אני יכול למות. מה זה הדיבור הזה? אומרים שיעקב רואה את יוסף, הוא במחשבה שהוא חושב על בן אדם 22 שנה הוא היה מחוץ לבית אביו, בטח הוא כבר ירד למצרים וכל כולו מלא תאוות וחושך וקליפות, כן? פתאום הוא רואה אותו, את יוסף, עדיין שמר על הקדושה כמו שצריך, כדווי. הוא אומר, בוא נה, אני רואה אותך שאתה חי, אז אני כבר עכשיו אני שקט. זה היה נקודה פה, כן? ובכל אני רואה שיש בך עדיין את החיות של הקדושה, מה זה חי? חי זה קדושה. כי כל מה שחי, מה? הוא חי, כן, זה אור בחיים, הוא בחיים. יפה. עכשיו אני רוצה לגעת בעוד נקודה קטנה. שאלה קטנה עליו לפני. חבר. קשור, לא כל כך קשור. ארץ ישראל, ארץ קדושה, ארץ לבת חלב ודבש, שפה יש רעב והם הולכים למצרים. זה מה שהקדוש ברוך הוא רצה לגלגל. זה התסריט האלוקי. הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, ברית בין הבתרים.
שיהיו עמך, יהיו בניך 400 שנה בגלות. זה הברית בין הבתרים. אז יש את התסריט האלוקי. נכון, יש הנחה כמו שאתה אומר שזה... 240? כן, 220, בלשון רדוף, רדוף. זה 214, נכון? 214, כן. זה בלשון רדוף. משקל רדוף. אז זו הסיבה באמת. אבל לא בתקופה של אברהם, לא היה אברהם, הוא גם ירד. הוא גם ירד. זה כבר קשור למעשה אבות סימן לבנים. הירידה של אברהם הייתה סימן לעתיד לבוא לירידה של 70 נפש במצרים. אבל כל הירידה הזאת כתוב ש... ועשו רק עם צולק שאין בדגים. זאת אומרת, כל הירידה הייתה לבירור ניצוצות, בעומק. כי במצרים, מה זה כל... מה בעצם אנחנו עושים פה בעולם? כל המעשה שלנו בעולם זה לברר ניצוצות. זאת אומרת, כל המשמעות שלנו בעולם זה בירור ניצוצות. מה זה עשיו? עשיו זה כל העניין של האורות התור, זה עשיו. שזה כל היום שאתה מסתכל על עמים של עשיו, שזה רוסיה, אירופה וקנדה וארצות הברית, שם הם יושבים בעיקר, והכל עניינים של דבורה כזאת, של כל מיני ניצוצות, שמחפשים את הקשר ליהדות. וצריך לברר ולהחזיר את הניצוצות האלה. אתה מבין? אז אם בן אדם מתעסק באמת עם העניינים האלה, הוא מחזיר. אבל אם הוא משאיר את זה ככה, יש נתק. חייבים שיהיה תמיד קשר בין הניצוצות האלה לבין הקדושה. זה אורות דתור, זה כלים בזיקות. זה מה שאמר אדמו"ר הזקן. שזה התפקיד של הדור שלנו. התפקיד של הדור שלנו זה לא להתבצר באיזשהו עולם סגור כזה, אלא ליצור קשר עם אותם אורות דתור ולחבר אותם לקדושה. כן? לקחת למשל, יצא לי עכשיו לאחרונה לעבוד על כלי מוזיקלי, אני הייתי מדריך טיולים באוסטרליה לפני הרבה זמן, אז יש שם כלי מוזיקלי מאוד מעניין שנקרא דיץ', שמעתם עליו? הייתם? היית באוסטרליה? כן? אז גם זה הגיע להודו, אבל המקור הוא אבוריג'יני. ואני, אני יש לי כזה נפש אנתרופולוגית, כאילו אני אוהב לחקור על תרבויות וזה. כשהייתי שם מאוד התעניינתי. בהתחלה זה היה נשמע לי רעש כזה, אתה יודע, כמו מעברר שבור או משהו כזה. הרעש של הדיץ', זה כלי מוזיקלי, דיץ' זה רידו. כן, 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 הרוק כזה, זה הרוק ואתה... של האוסטרלי, כן. אז בהתחלה זה נשמע כמו מעברר שבור כזה, כמו הרעש של המזגן כזה. אמרתי, מה העניין פה? וזה, אמרתי, אני אלך לחקור על זה. חקרתי את זה, מסתבר שמה הם עושים? הם משמיעים כזה רעש, שהרעש הזה הוא תדר שעובד על השכל, להוביל את השכל לנקודה של גל אחר, לא גל של ערנות, אלא גל של שינה. ובמהלך זה שאתה שומע את הרעש הזה, אתה נכנס לעולם התת מודע שלך כביכול, לעולם החלום הם קוראים לזה. ואז במילא, הם יכולים, נגיד, לצייר את החלומות שלהם, מציירים את החלומות. הם קמים בבוקר, אחת חיים דרך אגב. הם הולכים, הם חולמים בלילה, קמים בבוקר, עושים מעגל ככה, עושים ככה דיג' ואחרי זה מציירים את החלומות שלהם. משהו מעניין כזה. יפה, אני כאילו מצאתי בזה יופי. אבל, לענייננו, חשבתי על הכלי הזה. הכלי הזה חייב להיות לו קשר אל היהדות. כן? אז ביררתי וגיליתי שהכלי הזה באמת מגיע מהיהדות. זה לא הם המציאו את זה. היו פעם ללוויים, הלוויים היו עוסקים במוזיקה, והיה להם את כל הכלי המוזיקה שאתם מכירים בעולם. ואחד הכלים שהיה להם, זה היה להם כזה, כזה דיג' כזה גדול, והם היו משמיעים רעש רקע כזה של דיג' ברקע, ברקע שהם מקריבים את הקורבנות. זה חזובה ארוכה כזה. כן, כן, כן. זה בתמונה בשער טיטוס. כן, עכשיו, מה הראיה לזה? זה, אני עדיין לא סגור על זה, אבל זה גם מה שאני גם בודק, שבאדם מגיע להקריב קורבן, הוא חייב להיות במודעות הרבה יותר גבוהה מאשר מודע. נכון? כי הוא עכשיו הולך להקריב קורבן שיחפר על החטאים שלו. אז אם הוא עושה את זה בצורה טכנית, אז זה לא, אבל כתוב שהלוויים היו מנגנים בניגון כזה סוחף, שבאדם היה מגיע לממד רגשי, אז כשהוא היה מקריב את הקורבן, הוא היה מרגיש שזה ממש מקריבים אותו. כך הוא מרגיש, כי אחרת, מה המשמעות שאתה מקריב קורבן? זה שנתת 400 שקל, זה יום עבודה, זה לא... אלא... הוא היה מרגיש ממש שמקריבים, אז איך אתה גורם לו? על ידי מוזיקה, אתה מוביל אותו לתחושה הזאת.
זה, כי המוזיקה היא, היא גורמת לבן אדם להגיע לממד הרגשי שבו. מוזיקה גורמת לממד הרגשי, היא לא גורמת ל... אחרי להורים גם שהמוזיקה זה קרוב להיכל התשובה, לא סתם, כאילו, יש למוזיקה יכולת להוביל בן אדם לממד רגשי, לא רק לממד רוחני. בכל אופן, בענייננו, אז זה העניין שלנו על ביאור ניצוצות. עכשיו, איך, עוד דבר, עוד נקודה, כתוב, בואו נסתכל עכשיו, נסתכל את התפנית, עכשיו זה עד עכשיו זה היה בעיקר חסידות, קצת נגענו בכרונולוגיה של האירועים, בואו נדבר עכשיו על משהו מרכיב יותר עיקרי במערכת היחסים האלה בין יוסף לבין יהודה. בואו נעמוד קודם כל על השוני בין יוסף לבין יהודה. זה שני מנהיגים, נכון? המדרש אומר שברגע ש... יהודה בא, ניגש אל יוסף, אז היה שם כמה דברים בין ה, מה שנקרא, כמו שאומרים, בין השורות, כן? שהם היו מאוד מאוד חשובים שצריכים להזכיר אותם. למשל, לדוגמה, שניגש יהודה אל יוסף, אז הוא נתן ככה חבטה על הארץ, ומה הוא גרב? הריד את כל מצרים. מה עשה יוסף? גם. נתן חבטה, הריד גם את כל ארץ מצרים. כביכול, אומרים שכל המלאכי ישמעיה באו לראות את המעמד הזה בין יוסף ליהודה. מה היה כל כך מהותי לראות את שני המלאכים האלה? כביכול, את שני הסוגי המלאכים האלה, יהודה ויוסף. מה משמעותי כל כך? אז בואו נסתכל על אחד ואחד מהם. קודם כל נסתכל על יוסף. יוסף מגיע, מתחיל את העבודה באיזשהו מקום, הוא נמצא בבור, הוא עולה, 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 ואז מה קורה? הוא הופך להיות משנה למלך. מה הפרו שם עליו? שם עליו את עליון הזהב, נכון? שם עליו שרשרת של זהב. כביכול אתה משנה למלך, אבל אתה עדיין קשור אליי. אתה עדיין קשור לטבע. אתה לא ממש, מה שנקרא, חופשי. לעומת את זה, אצל יהודה, מה אנחנו רואים? מה היה המקצוע של יהודה? רואה צון. מגיע עם ככה ליהודה, יוסף. רואה צון, לא בביגוד מכובד או משהו, ניגש אל יוסף, לא עושה חשבון לגינוני מלכות, ואומר את מה שיש לו הלב, שמע, אתה לקחת את אח שלי וזה, תחזיר לי אותו בבקשה, אני אשב תחתיו. הדיבור הזה הוא כאילו דיבור חופשי, דיבור של לפרוץ מסגרות, לא בצורה של מסגרות. יש העולם, לפי הסדר של העולם, יש כל מיני כאלה מסגרות, יש... גם מי שפעם היה משקיע במטבע חוץ או משהו כזה יודע שיש, כאילו אתה לא יכול להשקיע, נגיד, להיכנס למעגל שמשקיע בסכומים מסוימים, אין לך איזה סכום מסוים. כאילו הכל בנוי על איזה קליקות כאלה וזה, אנחנו מדברים על זה הרבה היום בעידן הטייקונים, שיש כזה קליקה כזאת שמנהלת את כל העסק, כן? אבל זה העולם, כאילו זה קיים בכל העולם כזה דבר, זה מה שאנחנו רואים את זה עכשיו, זה רק נחשף, אז רואים את זה נכון, שזה אמור להיות מתוקן, וכמו שצריך, אבל למעשה זה העולם. העולם בנוי מכאלה, מסגרות כאלה. שכל, נכון, כל עולם יש לו את העולם מוסתקים שלו, את הקבוצות כאלה ששולטות בעולם. עכשיו, זה יוסף, כן? זאת אומרת, הוא טיפס בכל ההיררכיה הזאת, הוא הגיע עד לראש. אבל הוא עדיין כפוף לעולם. לעומת זאת, יהודה הוא פורט דרך. אין לו שום חשבון לעולם. הוא לא מתייחס לעולם הזה. הוא מבחינתו לא שייך לה... לכל העסק הזה. מה שהוא עושה, כתוב שהוא רואה צון. מה זה רואה צון? אז לפי מפרשים אומרים שהיו רואים את עצמם. כי כל כך הם עסוקים בעולם שלהם, הם לא התייחסו לעולם. Okay. יש עולם, בסדר. אבל מה זה נוגע אלינו שיש עולם? אנחנו נראה את עצמנו, ככה כתוב. ופתאום נוצר חיבור בין הכוח הזה שנקרא פורץ דרך, שלא עושה חשבונות, אנרכיסט גמור, לבין הכוח שעושה כן חשבון לעולם, שכן הולך על פי דרך העולם, שיודע 70 שפות, כמו שכתוב שהמלאך גבריאל לימד את יוסף 70 שפות, לומד אותו על העולם, לומד אותו איך לייעץ לעולם, איך לשפר את העולם, איך לגרום לכלכלה של העולם להיות כמו שצריך, כזה שיוסף מתנהל בצורה נכונה, יחסית בקורלציה לעולם כל הזמן. והוא מצליח ועושה את זה, הוא עושה חייל. שתי הכוחות האלה מפגשים עכשיו, והשאלה עכשיו נשאלת פה, איזה כוח מכריע? איזה כוח יהיה יותר, מה שנקרא, ינהיג את העולם? האם זה צריך להיות אחד מהם? אני שואל אתכם, האם זה צריך להיות אחד מהם? או שזה חייב יכול להיות שילוב של שניהם? מה דעתכם? בואו נפתח את הדיון. זה שניהם, כי יש לך ידוע שיש משיח בן דוד, שהוא יהודה ומשיח בן יוסף. אוקיי. זאת אומרת שסוג שיש
סוג של הכרה שיש שילוב של הכוחות. יפה, אז שילוב של הכוחות, אז מה... נכון, אתה מקבל טוב, שילוב של הכוחות. כתוב את זה גם בהפטרה, נכון? לקחתי את עץ יוסף ואת עץ יהודה וחיברתי את שניהם ביחד, נכון? שבכל אותה יש את זה, אבל כשאנחנו רואים שמגיעים לארץ, אז עוד פעם נהיה איזושהי הפרדה. יש את המלאכת יהודה, שזה הולך עם דוד, שלמה, רחבם, מתפצל ברחבם וירבם, נכון? התפצלות. ויש עוד פעם איזה סוג של הפרדה בשתי הכוחות האלה, נכון? עד שזה מגיע לדרגה כזאת, שמה אומר שירבם מגיע למציאות כזאת שרחבם קיבל את ירושלים וירבם את כל העמים, אז ירבם עמיד פסלים לכל ארץ ישראל, על מנת שלא יגיעו לירושלים, הוא רוצה לפתות את העם, והיה לפעם שומרים, שלא יגיעו לירושלים. כי הוא אמר, אם הם יגיעו לירושלים, אז הם ייכנסו ליהודה, ואז במילא אני אבד את כל עם ישראל, אין לי שום משמעות לזה. אז הוא התחיל להעמיד פסלים, פסלמים. וזה החטא והחטיא את הרבים? כן, זה העניין של החטא, של ירבם. אבל אז הקדוש ברוך הוא מבין את ליבו, הקדוש ברוך הוא יודע באיזשהו מקום למה ירבם עשה את זה. כי כתוב שירבם לא היה סתם בן אדם, כתוב שירבם ואחיה השילוני עומדים בשדה, וכל אחד מהם בגמרא כתוב היה יודע כל אחד בערך 120 או 130 פנים לתורה. כאילו לכן הגמרא מפרשת שכולם היו לידם כמו לכן אמר הם עמדו בשדה, בדיוק. שכאילו כולם לא ידעו את העוצמה הרוחנית שלהם, את ה... את היכולות, הם ידעו, כן, הם ידעו יותר אפילו, הם היו כאלה גדולים בתורה, שניהם, גם אחי השונים וגם ירבם, הוא היה גאון, גאון עצום, היה לו יכולות עצומות, גם היה מסוגל, כתוב שהוא אפילו שכנע את אחי השוני, שהוא היה בעלה מאוד מאוד גדול, ללכת בדרכו, לא ללכת בדרכו, אבל יש שם איזשהו סוג של שכנוע, כזה, של ללכת עם כל העניין של הפצלים וזה, ויש הרבה סיפורים על זה, איך בכלל הגענו למצב כזה, שעם ישראל הלך והעמיד פסלים. אז כתוב שהוא היה כל כך, הוא היה לו יכולת לשכנע ירבם, כזאת חזקה, שהוא היה יכול לשכנע כל גבר, בעוצמה שלו, בעוצמת השכנוע שלו. כן? עכשיו... הוא לא היה ירבם, ירבם? לא, לא היה ירבם. עכשיו, מה הנקודה? הקדוש ברוך הוא ראה שהוא חטא, הוא אמר לו, הוא בא לירבם ואומר לו, חזור בך, אני אתה ובן ישי, שזה דוד המלך, נלך יחד בגן עדן, רק תחזור בך, תגיד אני חוזר בי, עוזב את כל הפסלים, את כל השטויות, חוזר. מה אומר לו ירבה? נקראת התשובה? מה? מי בראש. נכון, מי בראש, נכון? מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? בן ישי בראש. עכשיו יש פירוש, יש פירוש פשוט שאומר, מה אתה שואל מי בראש? מה, הקדוש ברוך הוא אומר לך, בוא תלך איתי בגן עדן, זה... תגיד, אתה בראש, הקדוש ברוך הוא, מה החוצפה הזאת היא בראש, כאילו, נכון? כאילו, זאת אומרת, זה עניין של גאווה. ברגע שהוא אמר לו בן ישי, אז הוא אמר, לא בגאווה שלי ללכת ככה אחריו, אז אני אשאר כבר בחטי, אני לא אכנס לזה. אבל נשאלת השאלה, מה הלך פה באמת? זה על פי הגאווה. מה הלך פה באמת? למה הקדוש ברוך הוא רוצה כל כך את ירבם? את בן ישי, וגם הוא עצמו, ללכת בגן עדן. מה הסיבה בעומק? לפי דעתכם, בואו נחשוב. שזה העניין שלך שאמרת שהחיבור הזה. יש רעיונות או ש... כל אחד מייצג את הכוחות. מה? שכל אחד מייצג את הכוחות. כוח אחר. יפה, יפה. זאת אומרת, מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, זה לאחד את הכוחות. נכון? זאת אומרת, לקחת את הכוח של יהודה, שזה העניין של בן ישי, של דוד המלך, יהודה, שזה הפרצת, זה הכוח של יהודה, של דוד, שהוא לא עשה חשבון לשום דבר. נכון? דוד המלך, כתוב אפילו תסתכלו בספרי תהילים, דוד המלך אומר, אני דבר מול מלכים, אין לי גיוני מלכות, אני הולך איתך, מה שנקרא, באש ובמים. ואילו לקחת את הכוח של יוסף, שזה מסכן לעשות חשבונות, כן ללכת בצורה של התאמה לעולם, ולאחד אותם ביחד. זה מה שעשה הקדוש ברוך הוא. עכשיו, ירבם שואל מי בראש? מה זה מי בראש? איזה כוח יניג את שתי הכוחות? בסדר, אני מסכים איתך, ריבונו של עולם, מסכים שאנחנו צריכים להיות מאוחדים, אבל איזה כוח יניג? אני אניג את העסק, או יהודה מניג את העסק? בן ישי מניג את העסק, או שאני מניג את העסק? מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? יהודה מניג את העסק. זאת אומרת, שהעסק הזה, ששתי הכוחות, וזה מה שקיים גם בנו, עכשיו בואו נחזור אלינו, נעשו לנו פוקוס על הנפש שלנו,
יש בכל בן אדם שתי כוחות. יש לו את הכוח לפרוץ את המסגרות, כוח כזה שפורץ מסגרות, ויש לו כוח להיות בתלם, ללכת במסגרת, כן, ללכת כמו שצריך, לא לפרוץ את המסגרות. הרבה פעמים אנחנו נכנעים לכוח הזה, ואנחנו נכנסים לאיזה סוג של טייס אוטומטי כזה. ממשיכים במסגרת, ממשיכים להיות באותו עולם שאנחנו מכירים, עולם המושגים שאנחנו מכירים. גם אנחנו לא רוצים לפרוץ, כמו שם אנחנו מסכנים את אותו עולם שאנחנו מכירים. כן, זה עולם מוכר. אז אנחנו נשארים בעולם המוכר הזה. יש לנו אבל כוח שאומר, לא, בוא נפרוץ, בוא נתקדם. בוא נגיע, אנחנו כבר מתרכבים בתוך השלב הזה. בוא נתקדם מעלה בקדושה. זה הכוח שיש בנו, שזה דוד. כן, זה הקטע של יהודה. עכשיו, מי אמור להניג פה? אז קודם כל הסיפור שזה הולך בשילוב. מה? יש כן. יהודה זה נשמע שהוא עם יוסף, הוא דווקא פורס. שיהודה הוא פורס. כן, זה מה שאתה אומר. יהודה הוא קשור לבן ישי. נכון, אבל בן ישי בראש. שכאילו, יהודה הוא הבראש, הוא הפורס, הוא צריך להיות המוביל. וירובם, מה הכוח של ירובם בעצם? של ירובם ושל יוסף, וכל זה, זה הקביעות. זה על פי הטבע, כל... ללכת על פי החוקים, בגינונים הנכונים. כי מההתנהגות של ירובם, כאילו, בכל הספר הזה נשמע שההתנהגות שלו אחרת לגמרי. פורצת, את חושבת? לגמרי. יכול להיות, יכול להיות. בכוון את המקום... זה הרבה שלא, כאילו, מופסלים וזה. לא, אבל הוא, כל מה שהוא עשה, זה שלא יפרצו החוצה. מה זה כל העניין שבימית שומרים כדי שלא יגיעו לירושלים? כדי שהכל יישאר במסגרת איזה קביעות, אתה יודע? מורפים להבונים, מכירה את המושג הזה? כאילו להכניס את כולם לאיזשהו מצב של תודעה קפואה. לא, שלא יתקדמו. יש כזה מושג בסוציולוגיה, מדברים על זה שאנשים יכולים למלוך 200 שנה, 300 שנה, ואנשים, יש איזה עיוות כזה בממלכה, ואנשים חיים, הם לא מתלוננים, לא מתנגדים, כי תמיד הממלכה תפסול את ההתמרדות שלהם, כן? זה הכוח של ירבעם, זאת אומרת בוא נסגור אותם. מה זה עבודה זרה דרך אגב? זה סגירה טוטלית של בן אדם, למה? כי בן אדם נכנע, מה זה? עבודה זרה בעומק, בפשטות זה לבן אדם שמשתחווה לפסל, נכון? אבל מה זה בעומק? עבודה זרה זה כאילו בדורנו, מה זה? כשאתה לוקח איזשהו מצב, אתה מקפיא אותו. כי אתה הופך איזה משהו למיתוס, לאיזה מותג. מותג זה עבודה זרה, כן? אתה משתעבד לאיזשהו מותג, לאיזשהו משהו, שאתה אומר, זה הטופ שלי, זה הדבר הזה, זה משהו שאני, זה הדגל שלי, כן? כל העניין הוא שאתה מתחבר לאינסופיות שלך, אז אין בכלל שם מותג, נכון? אין שם מיתוסים, אין שם כאלה צורות קבועות, כן? שבמחשבה שלי אני סגור על זה. אלא אני כל הזמן פורץ את המסגרת שלי. זה העניין של הפריצה, כן? ולמה לא נחשוב על יסוד המלכות? מה? אנחנו נחשוב על יסוד המלכות. שהיא? שרובעם מוצא את היסוד. כן, בני יוסף, בני ביסוד. נכון. ויסוד המלכות. נכון. היסוד תמיד ראשון. יסוד אבל הוא המשפיע על המלכות. המלכות מקבלת מהיסוד. כן. זאת אומרת, אם הדיון הוא מי בראש, כן? למה צריך שיהיה מישהו בראש? נכון, מה שאתה אומר זה נכון. אבל כתוב, בעתיד לבוא, מה כתוב? נקבה? והנגה. יפה. זאת אומרת שמי ההנהגה? כוח ההנהגה דווקא... למה צריך שני כוחות? מה? למה צריך מוביל? אז הנה, אז למה צריך? אז יש... יפה, אז יש אפשר... אם זה הולך אחד מהם, אז אמרנו זה קבוע, זה כמו תקליט, זה כזה מעגל כזה. אותו ציר, אותו רדיוס. אם יש לך את המרכיב של הפריצה, אז זה כבר ספירלה. זה כאילו התקדמות, אז זה עדיין עיגול, אבל זה התקדמות, כן? אני תמיד מזכיר על את העניין שאי אפשר ללכת בפריצה בלי גבולות, ואי אפשר ללכת בקביעות בלי גבולות, כי הקביעות היא משעממת. הפריצה בלי מעצורים היא גם כן היא נאבדת, נכון? היה פעם איזה מלך אחד, ג'ינג'יס חאן, אם אני לא טועה, או מלך אונים שהתחיל מקמבודיה, והוא כבש את כל רוסיה, בצורה מאוד אגרסיבית דרך אגב, משהו בסגנון דאש כזה של פעם, אבל יותר עצבני מבדאש. דאש היום זה הדין, לעומת מה שהוא עשה. מה? לא שומע. לא, אמרתי, מעניין, איך הוא עשה את זה? כן, הוא היה הולך ופשוט מוחק עמים. הוא היה, אם נגיד היו מתנגדים אליו, וזה עיר שמתנגדת אליו, הוא היה הורג את כולם, ואפילו גם את החיות, משהו כזה דרסטי לחלוטין.
וככה הוא כבש את כל, את כל רוסיה, הוא הגיע עד להונגריה. דרך אגב, ההונגרים זה הצאצאים של האונים, כן? של אותו שבט הזה. והם שמה, במהלך זה שהוא כבש את רוסיה, הוא כתב איזה כמה, בכתיבי ההיסטוריה, הוא כתב כמה חיבורים כאלה קטנים. אז יש איזה ציטוט, מה שהוא אמר, הוא אמר, אני רואה פה עוצמה אדירה, הוא היה מסתכל על החי שלו, זה היה מלהיב אותו, הוא היה אומר, אני רואה פה עוצמה, חיילים רצים ככה עם כידונים, וחי שאי אפשר להתנגד לו. אבל הוא אומר, אני יודע בוודאות שזה זמני, זה יראי, זה עוד אותו הולך להיעלם. כך הוא אומר, הוא בעצמו מתוודא בזה. הוא אומר, למה? מה הסיבה? כי אין לי שום תרבות, אין לי שום עוגן בעולם, אני רק הולך ופורס קדימה, אני לא, אין לי שום איזשהו נקודת איזון, אתה מבין? אותה נקודת איזון שיש ביוסף, שזה כאילו אומר, אוקיי, בוא, יש פה תרבות, יש פה איזשהו משהו, תתאזן. זה גם דרך הסיבה שהסברתי רואה פעמים, למה נגיד בקרב בין סין לטיבט, סין כל כך חוששת מטיבט. ברמה של מערכות יחסים בינלאומיים, סין כל הזמן לחוצה מטיבט. שואל את השאלה מה, למה? הרי לסין יש צבא ענק, יש להם יותר תושבים והרבה יותר, וטיבט זה מחוז צדיק כזה מערבי בתוך סין. אבל הסיבה האמיתית, כי בטיבט יש יותר תרבות. יש להם תרבות לחימה יותר עשירה, יש להם את כל הטאי צ'י שהם פיתחו שם, כל מיני דברים, שורשים שלהם, כן. יחסית הם מרגישים, הסינים יש להם איזשהו רגשי נחיתות מבחינה תרבותית שבטיבט יותר תרבותי מהם. ולכן הם כל הזמן מרגישים איזשהו מתח איתם. לכן המנהיג שלהם בורח משם וזה. אותו דבר כאן, זה במצב, דרך אגב, תסתכל בעמים ואתה לומד מזה. מה אתה לומד מזה? יש מערכות יחסים בין עמים, איך שאתה רואה שזה לא כדי בית. איך זה הולך כדי בית? זה צריך להיות אצלנו. אם אנחנו נחיה בשלום עם שתי הכוחות האלה, זה יתחיל להיות בשלמות גם בעמים עצמם. כן, כי הרי כתוב שכל אחד הוא מנהיג, כל יהודי מנהיג של אלפי גויים, כן? וברגע שהוא עושה שינוי פנימי אצלו, בפנימיות שלו, זה יוצר השלמה בכל העמים האחרים, כן? זה פועל השלמה. מה? כתוב בספר התניא. אני יכול להראות לך את זה בספר התניא, אחרי שהוא... לא, באמת, אני גם אותי עניין. זה כתוב שכל יהודי, דבר לי זה כמה פעמים, שיש איזושהי היררכיה, בין הדומם צומח, חי ומדבר, ויהודי. כאילו יש איזה, תמיד יש, הדומם הוא יותר בריבוי מהצומח, כן? והצומח בריבוי יותר מאשר החי, והחי בריבוי יותר מאשר המדבר. ויש כאילו איזשהו סוג של פירמידה כזאת, בין כל מה שקורה בעולם, אבל הצומח משפיע על המינרלים, והחי משפיע על הצומח, והמדבר משפיע על החי. והיהודי משפיע עליו. יש כאילו איזשהו סוג של השפעות, כן. אנחנו נבזונים, תמיד העולם העליון יותר נבזון מהעולם התחתון יותר, כן? אבל הוא מברר אותו. זאת אומרת, הוא כאילו משהו הנמוך יותר, הגבוה יותר מברר אותו. מעלה אותו לקדושה, מעלה אותו לאיזשהו עולם יותר גבוה. כן? אגב, גם בים רואים את זה, אותו דבר גם בים. כאילו החיות בים ניזונים מאלמוגים, שאלמוג דרך אגב זה לא בכך דומם, יש לו תכונות גם של צומח וגם של דומם, כן? יש פה תכונות של אבן, יש גם צורי ביניים כאלה, בין כל עולם לעולם. נגיד מי דומם לצומח יש צורי ביניים, שהם גם דומם וגם צומח. ובין צומח לחי יש גם כן. ובין חי דרך אגב למדבר גם יש. יודעים מי הוא? זה הקוף דרך אגב. הקוף זה חיה שהיא... היא צור ביניים בין חי לבין מדבר, כאילו בחוליות האלה של כל העולמות. אז אותם שני כוחות, נחזור לעניין הזה, שתי הכוחות האלה הם משתלבים בנו באופן של ספירלה, וזה סוד הספירלה. זאת אומרת, מציאות כזאת שאתה שומר על העולם שלך, אתה מתקדם קצת, כן? ומצד שני אתה גם קצת פורט, מתקדם ופורט. יש עוד אפשרות להסתכל על זה בממד נוסף, שזה העניין של לוויתן ושור הבר. שור הבר זה יותר בעניין של קביעות, כן? שור הוא קבוע, ואילו לוויתן, מה הוא כל הזמן עושה? הוא סוחל המרחקים, לאין סופיות, כן? אז כתוב שבגאולה מה יקרה? ששור הבר נועץ את קרניו בלוויתן, מזכיר לו שיש איזשהו קרן, זה מישון... התרכזות במשהו, כן?
כן? באיזשהו מקום אחד, ואילו הלוויתן שוחט את שור הבר בסנפיריו. זאת אומרת, הוא אומר לו, תפסיק להיות במצב של קביעות, תראה את הסנפירים שלי שהם מסמלים את העניין של השחייה למרחקים, ואתה צריך גם לחבר את זה לעולם שלך. זאת אומרת, שני המרכיבים האלה, גם העניין של להתרחב בעולם, להכיר את כל הגבולות, לפעול באופן האינסופי שלך, שזה הממד של הלוויתן, וגם באופן של גם לשמור על הקביעות. כן? אנחנו חייבים לעבוד באיזון. איפה אנחנו רואים את זה בחיי יום יום? בחיי יום יום נגיד בחסידות. חסידות זה למשל לוויתן. למה זה? הפלגה לעולמות נפלאים, לראות את הדברים בזוויות, באספקט אחר לגמרי, ממה שאנחנו רגילים לראות בכיתה א', בכיתה ח', בכיתה י' ב'. אנחנו פתאום רואים את כל התורה באספקט אחר לגמרי. זה מלמד אותנו על הנפש שלנו, כן? על הפנימיות שלנו. אני שמעתי זה מישהו שאומר שהיום בעידן שלנו, ככל שאנחנו יותר מתקדמים בשנים, הקבלה ועולם הסוד הופך להיות יותר דומיננטי. כי בכל, בן אדם מסתכל על לפני תקופה של 300 שנה, אז הוא יכל גם לא ללמוד קבלה. למה? כי החיים היו יותר על בסיס בהמי כזה, כן? היו סוגרים דברים במלחמות. היום, בן אדם הפך להיות מאוד מאוד מודע. הוא לא, הוא צריך את הקבלה על מנת לעזור לו להבין את כל המערכת הענקית הזאת. היא לא מערכת שיכולה להיות, מה שנקרא, היא לא יכולה להתקיים, המערכת לא יכולה להתקיים, אם אתה לא מכניס את הממד המודע הזה של הקבלה. היא לא יכולה להתקיים, אתה כאילו נכנס, אתה יכול פתאום להיכנס לקונפליקטים, בגלל שאתה לא מכניס את הממד הזה של הקבלה. לעומת זה, לפני 500 שנה, החיים היו יותר פשוטים. כן, היו עושים דברים, הכל היה יותר פשוט, כן? הכל היה בסיס של סווייבינג כזה, משהו מאוד פשוט. היום אתה לוקח בן אדם, אתה אומר לו, תחיה בעולם הזה, הוא צריך הרבה רמות של מודעות, להסביר לו את המודעות, כדי שהוא יבין מה הוא עושה פה בכלל. שמעתי את זה, זה מאוד נכון, דרך אגב, כי אתה חייב שיהיה לך כלים היום, איך לפרש את המציאות כמו שצריך כדי לשרוד בה. זה משהו מדהים. אתה לא יכול יותר לחיות בצורה של מה שנקרא טכניקה וזהו. אתה תראה את זה גם מסוכן. אבל אתה לא יכול, כאילו, משהו שמתבקש ממך. זה הדבר הזה, זה חינוך שאוהבים. אם מתחילים משם כאילו מחסידות, זה לא טוב, כאילו קודם כל, לא צריך גם לגמרי. תורה התורה, הפרשיות הרגילות, הפשט, הבסיס, אחר כך כאילו, הבסיס זה. אני לא בטוח שצריך קודם את זה ואחרי זה, אפשר גם וגם. זה לא עניין שצריך קודם כל, יש כזה אמרה, אסביע את בתניחה או משהו כזה בשעת ופוסקים, ואחרי זה תיכנס עולם הסוד. מכירה את זה? יש ביטוי כזה. כן, אבל יש ביטוי כזה, יש ביטוי כזה. אז אני אומר, לא בהכרח ש... זה צריך, הרבי אומר שלא בהכרח צריך להיות במציאות כזאת של קודם כל שעת ופוסקים ואחרי זה חסידות. הוא מדבר על חינוך הילדים? כן, הוא מדבר על הכל ביחד. זאת אומרת, שדווקא אתה יכול ללכת להסביר לילד לסיפור חסידי, והוא נהנה מהסיפור החסידי הזה, זה יכול להשפיע לו גם כן ללמוד שעת ופוסקים כמו שצריך. יש לו איזה כאילו הנאה ללמוד יותר שעת ופוסקים. הוא אומר, זה לא בהכרח שבן אדם צריך להיות... מה? זה יותר מרגיע ברגל. נכון, זה יותר... זה גם מתפתח לזה משהו, זה לא רק פסיקות, מי צודק, מי לא. יש כאלה שלומדים לרק גמרא, אז הם כל הזמן עסוקים כמו בית משפט כזה. כאילו, איפה הסוגיה סוגרת את העניין? לעומת זאת, החסידות דבר איתך על איזשהו משהו פנימי, רגשי, משהו שיותר מתח אותך, מכיל אותך, אתה הופך להיות אדם יותר מקיף. אני חושבת גם כשאמונה באה מהרגש ובא מהשכל, זה כאילו... זה לא בסדר, זה כבר עמד בגילאים יותר מאוחרים דווקא. אתה יודע, אני כן, אבל שכל מה שאני לא מתאים להם, כאילו, כי הדבורה יותר לבר... ויש, אי אפשר, זה כבר ויכוח המתמיד, מה שכל לא הרגש. אתה יודע, יש אנשים שנגדרה לזה יותר כיוון של הליטרים. לומדים ולומדים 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 ולומדים, ואתה לא יכול, אתה יודע, האמונה שלהם לא פחות גבוהה ממישהו ש... אתה יודע, חלקם, ברור, שלא כולם, אבל יש כאלה שכל היום הם... שעה, פוסקים, שעה, לומדים, ופחות לומדים את זה. לא, אבל הם פספסו. אם הם לומדים רק גמרא, בלי ללמוד חסידות, הם פספסו. אני ממש לא מדברת על רק. כאילו, אני... אוקיי, מה שהוא מדבר זה רק... לא, מה זה, אני, אתה יודע, מה זה פספסו? זה כאלה שטוב להם גם ככה. מה? למה הם פספסו? כי ללמוד רק גמרא, בלי ללמוד את העומק של התורה, את מה שנקרא...
הפנימיות. את הפנימיות של התורה זה עוול, עוול גם לבן אדם עצמו, עוול הסביבה שלו. אתה מכיר את זה, יש את הבדיחה הזאת, שפעם אחד איזה ליטאי אחד נפל ליד אשתו, אז היא כזה, היא לא שמה לב, אז הוא אומר, מה, את לא שמת לב שנפל לידך ארון ספרים, כאילו, משהו כזה. כאילו, זה סוג כזה של... בסדר. לא, מה שאני מנסה להגיד, שאני לא אפספס את הפקודה. זה מועדים לכולם, אתה יודע, בסופו של דבר יש כאלה ש... תורה זה תורה. לא, אבל צריך את שניהם, צריך את שניהם. זה העניין של חיבור של שור הבר ולוויתן, ביוחד הדור שלך. חייב את שניהם, אתה חייב ללמוד את שניהם. הרב, המזרחים, מה הם נחשבים? ביטאים או חסידים? מה זה המזרחים? מזרחים, מזרחים, זה אותה מזרח, כן. לא, בדור שלנו, אבל אין, בדור שלנו אין את החלוקה הזאת, היא סוג של חליפה. מזרחים וזה, מי שחי בתודעה הזאת, הם לא עם ה... עכשיו אני רוצה לדעת, כן? לא יודע מה. דרי הוא עשה את המזרחים כמיטאים כאלה. אז לא, עכשיו אתה נכנס לפוליטיקה. לא נכנס לפוליטיקה, אני רוצה לדעת דוגמה מה סבא שלי היה, איך הגדירו אותו, אז כנבין, כמיטאי, כחסידי או... לא, הוא לא היה... אבל תמיד, תמיד היה... הוא לא מוגדר בקטגוריה. בוא אני אגיד לך, תמיד היה גם כן, גם אצל המזרחים וגם אצל האשכנזים, היו כאלה שהיו לצד יותר, אצל האשכנזים היו יותר חסידים, היו יותר ליטאים, וגם במזרחים, היו גם אצל המזרחים, היו יותר נטייה לסוד, כן? וגם מלא מוסר. וגם העניין הצעה של המוסר, יפה. אז יפה, אז יש שתי הכוחות האלה, זה לא חלוקה על פי עדות. לא חלוקה... למרות שיש חלוקה בין הרסות... חסידים וליטאים בהתחלה זה, אתה יודע, וחסידים והמתנגדים, זה כאילו היה מלחמה, הוא חרמה על פחותים. בהתחלה, אבל הנה, כמו שבארץ, שימו לב, בארץ, כל מיני דברים שהרבי עשה, אז בהתחלה יצאו עליו מאוד חזק, אחרי זה כולם הולכים בעקבותיו. למשל, הרבי יצא עם מבצע תפילים, כולם ביקרו אותו, איך אתה מניח תפילים, לאנשים שלא יודעים בכלל תורה, כל מיני יציאות כאלה. ובסוף היום אתה רואה שכולם הולכים בדרכו. כי בדרך של הרבי, כולם... אין ספק לקרב ולהגיע לכל היהודים, זה ברור שהחסידות זה הרבה יותר, בוא נגיד, זה הרבה יותר נוגע. כי שאתה בא אחר לבן אדם שפחות מגיע מהרקע ופחות מכיר, ואתה מדבר אליו, טוב, בוא נפתח עכשיו גמרא ונזהו, או שאתה מדבר איתו על יותר על הנפש ואיך הוא בנוי, זה ברור שהוא יותר יתחבר לזה. אני רק אומר שבסופו של דבר להגיד רק זה נכון או רק זה נכון, זה לא... לא, אני לא אומר רק זה נכון, אני אומר שצריך את שני המרכיבים. הנה, למשל בחסידות, הרבי לא אומר לך לא ללמוד גמרא. שים לב, הרבי אומר צריך את שניהם. ניגלה זה גמרא וחסידות. הוא לא אומר לך תלמד רק חסידות. זה גם בעיה, אם לומדים רק חסידות. זה העניין של הלוויתן, בלי השור הבר. תבין, אתה צריך את שני המרכיבים. אתה צריך גם כן את שור הבר, שזה יותר גמרא... ודקויות, תוספות עם רשי וכל הדברים, וגם צריך לדעת איך ללמוד את רשי ותוספות, כי יש כאלה שגם עד היום לא יודעים מה זה תוספות. אתה יודע, למשל שתוספות, זה בסך הכל, מה השוני בין רשי לתוספות? אתם יודעים? שרשי מדבר... לא, זה לא נכון. רשי למשל, רשי מתרד, ותוספות, התפקיד שלו, זה לקחת את מה שרשי פירש ולחבר את זה לכל הפירושים של רשי. ליצור איזה סיכון מכל הפירושים. תוספות תמיד הזמן. זה יהיה יותר גלובלי. צריך גם לדעת איך ללמוד. ללמוד גמרא גם צריך לדעת. אז זה דבר אחד. חסידות צריך לדעת. נכון. צריך לדעת. זה יכול להיות שלמוד שווה של השעבור הזה, כן. מה עובר באמת עליה? על מה? לפי הרמב״ם, ברגע שבאדם למד את כל התורה, מגיע לשעת, להגמרה, וכל החיים שלו עושים בגמרה. הגמרה לא ידוע, יש שם הכל, כן? יש מסודות, לא, יש עניין ללמוד גמרא, ברור, זה לא שחלילה... לא, אבל הרבה אומר את זה, זה הכל. אני אומר... רציתי לשאול, שוחד ארוך הרב, כן. מה אומר? קוראים, הלכות של הלמוד טובה של שוחד ארוך הרב, זה העיקר. זה עוד בחסידים, אני לא זוכר ספציפית, אבל אני אומר שהרבי, אני יודע שהרבי, הדגש של הרבי זה שיהודי ילמד את שניהם,
שיסביע את עצמו גם בניגלה, עמד את ההלכות ואת הפסיקות ואת הכל, שזה המרכיב של שור הבר, וגם כן ייתן לנפשו מזור בעולם הרוחני, הרגשי, הענק הזה שנקרא חסידות. זאת אומרת, לפי דעתי, דרך כלל יש גם שיחה של הרבי מדבר על זה. אני אמרתי את זה פה, בטח שמעתם, עם אילפה ועם רבי יוחנן. סליחה, לא, פה אני רק אקח את השאלות של המוזן. תודה. חבן אותו, שלא חסידו אותו. כן. אני אשכנים בלמעלה. רבי יוחנן ואילפה, כן? בגמרא, מפורשת. שכתוב, אתם מכירים את הסיפור הזה בגמרא? אתה מכיר? עם רבי יוחנן ואילפה, מכיר? אז גם תבוא, אנחנו יכולים לא להגיד את זה. כן, לפעמים אבל נשארים אנשים עד לפנות בוקר ומפעילים את דבר בלפנות בוקר. אז נדע שאולי מקום. אתם סוגרים את המקום? כן. כן? אז אל תפעילי אותך. אני לא יודע במחר, אני חדם. במחר על הפעם. כתוב על רבי יוחנן ואילפה שהם היו שני חכמים. והם החליטו לעזוב את חיי התורה וללכת לעסוק במסחר. אז כתוב שהם עמדו שם מעל איזושהי קורה. אתה מכיר את הגמרא הזאת? לא. אז פתאום עמדו שם שני מלאכים ואמרו, בוא נפיל את הקורה על שני אלה. אחד מהם אמר, בוא נפיל את הקורה עליהם. אז הוא אומר לו, למה אתה רוצה להפיל? הוא אומר לו, כי הם עזבו חיי תורה, חיי העולם הבא לטובת חיי העולם הזה, שרצו להתחיל לעשות ביזנס. אז המלאך השני, היותר גדול, אומר לו, אל תעשה את זה. אומר לו, למה? אומר לו, עתיד אחד מהם להיות ראש למטיבתא. כאילו, הוא אחד מהם עתיד להיות ראש ישיבה. לכן, אל תפיל את הקורה הזאת עליהם. אוקיי, אז רבי יוחנן שמע את השיחה הזאת. הוא אומר לאילפה, האם שמעת את השיח הזה? ששמעת משהו? הוא אומר לו, לא שמעתי כלום. אז מזה יפה. אז זה שהוא הבין, שמע את השיח, אתה לא מכיר את זה? יפה שהעסקת את זה. אם אני הסקתי את זה, אם אני שמעתי את זה לבד, כנראה שאני זה שצריך להיות ראש למטיב, כי אני שמעתי את זה, נוגע בי, כן? אז הוא אמר לאילפה, תשמע, אני חוזר לישיבה, כן? אילפה אמר לו, בסדר, אני ממשיך לבד, ממשיך לבד, וחזר אחרי כמה שנים, ומה שנקרא, התעשר, או לא יודע מה עשה, כל מיני דברים בחוץ לארץ, וחזר על האונייה. אמרו לו, באמת, רבי יוחנן הפך להיות ראש לישיבה. בא אליו איזה מישהו ואומר לו, כדאי לך, אילפה, שהיית גדול בתורה, ללכת ולרוס את כל המוניטין הזה שהיה לך, תראה את חברך הטוב שהיה שווה לך, רבי יוחנן, ועכשיו הוא ראש למטיבתא. היה שווה לך גם אולי להישאר בישיבה, אולי היית גם. אז מה עשה אילפה? עלה על ראש התורן באונייה, ואמר כזה דבר, הוא אמר, הביאו לי ברייתא אחת שאינני יודע אותה. איך אמר? אם תביאו לי אותה, קופץ אני מראש התורן, שזה כאילו גובה של איזה, יודע מה, איזה 4-5 קומות, זה סכנת נפשות, מה שנקרא. אז בא איזה זקן, שם מסופר, שבא איזה זקן אחד, ועשנו איזה ברייתא צדדית שלא כולם מכירים, ואילפה ידע אותה. הוא אומר, רבי, מה זה בא ללמד אותך? הרי כל הסיפור הזה אמור ללמד אותך משהו, נכון? הרבי אומר, מה זה בא ללמד אותך? שאילפה, למרות שהוא היה, נכון שרבי יוחנן הלך ושם את עצמו בתורה ובישיבה, הגיע לראש ישיבה, אבל בוא תסתכל על אילפה. מה זה בא ללמד אותנו? למרות שהוא היה במקומות שכביכול לא ליד התורה, הוא היה לו בקיאות בכל התורה כולה, נכון? כי למה? כי הוא אמר לו, תביא לי ברייתא שאני לא מכיר. ברייתא זה לא משהו שנמצא בתורה, זה משהו חיצוני, נכון? אז הרבי אומר, אותו דבר כמו שאילפה התנהג, ככה גם אנחנו צריכים ללמוד מזה לגבי לימוד שלנו את התורה, שאסור שיהיה לנו איזשהו משהו בתורה שאנחנו לא מכירים. ומה זה אותה משהו שאנחנו לא מכירים? בדיוק. אז הרבי אומר שהדברים שקיימים, זה 400 ספרי החסידות שהרבי כתב, כן? שיש הרבה אנשים שאפילו לא פתחו אף פעם ספר של הרבי. הרבי כתב 400 ספרים, שיש בעברית, לא פתחו אפילו ספר אחד, לא יודעים מה כתוב פה. יש לך את כל ספרי הסוד, ספרי הרבי לפני הרבי, וכל זה, אתה יודע. וצריך להיות שיהיה לנו בקיאות בזה. זה המציאות של השלמות, לא לייצר רק בגמרא, זה הנקודה. אין ניתאים שמתעסקים בתורת הסוד כאן? לא יכול להיות יותר דבר.
היום למעשה, אם תבדוק רוחבית בכל המגזרים, אתה תראה שכולם מזינים את עצמם באינפורמציות חסידיות על מנת לרענן את הנפש שלהם. לא מסוגלים להיות רק ליטאים, זה שקר. מי שאומר לך אני ליטאי ואני רק מרא, רק כמו שהיה פעם, אתה יודע. אולי זה כל אחד מה שמתאים לו, אני יודע. לא, אבל אין לך יותר את זה, זה לא... תמיד נמצא איזה ספר שחסידות פה, חסידות שם. אולי לא בריכוז כזה גבוה, אבל מתרעננים עם זה, מתרעננים עם זה. אי אפשר להיות היום רק... הרב אשלג היה חסיד? הרב אשלג ודאי, זה חסידות. חסידות אשלג, ודאי. אשלג זה חסידות. אשלג זה חסידות? הרב אשלג הוא יצא חסידות? בטח. מאיפה הוא בא? הכל מגיע מהבעל שם טוב, לא, מהבעל שם טוב. זה חסידות. זה חסידות שהנביאה שלה מגיעה מהבעל שם טוב, רק שהיא יותר התרכזה בעולם הקבלה. אבל זה חסידות לכל דבר. כן? יש לה, הבעל שם טוב חילק את כל החסידויות בצורה כזאת שכל חסידות יהיה לה איזה דגש מסוים. נגיד ויז'ניץ זה חסידות של, שעוסקת יותר בשירה. כן? כי היא צמחה מהחזן של הבעל שם טוב. כל חסידות ויז'ניץ שמחה מהחזן. וכל חסידות יש לה איזה דגש מסוים. הרבי גם אמר שאין מצב שכולם יהיו חבדיקים. אלא יהיה מציאות כזאת שחבד אומנם זה הציר המרכזי. לא, זה הגזע, זה הגזע. אבל יש עוד ענפים, יש עוד ענפים. כל ענף יש לו את היופי שלו. טוב, סליחה על ה... גאוות יחידה. נסיים בזה. חיים לחיים, שבאמת נזכה. לאחר חנוכה נזכה הרבה ברכות, הרבה שמחה חסידית, שמחה חסידית. עם הרבה שפע, ובאמת, בעזרת השם שמשיח יתגלה כבר בזכות השיעורי חסידויות האלה שאנחנו עושים. חיים לחיים. תודה רבה. חיים לחיים, אז מה? על הכל. הרבי אמר, אפשר לעשות על הכל לחיים. על מים, על כל, רק עיקר שיהיה לחיים.